זה פה, כנס לפה, לא, לראשון, לראשון הצהוב, כן? ורד למטה, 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 זה. צריך לנקות אותו, מקבלים 45 מדליות, יש 4 ימים. Contain term in outbreak before bug, they will spread further, liberate. מה, אבל זה מאמץ מלחמתי, זה כולם אמורים לעשות את זה, לא רק אנחנו. כן, בסדר, אנחנו צריכים לעשות, נקבל 45 מדליות. להשאיר את זה על ארט. תשים אקסטרים. כן, זה כבר פתח לי אקסטרים, זה רצה שאני אעשה אקסטרים. לא משוגע. לא. כמה זה? זה גם שלוש. רגע, אני רק בודק, רק בודק. מה זה סויסייד? אין לי פה משימות בכלל. מה זה סויסייד? לא, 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 לא. אני באקסטרים לא יורד לכוכב בכלל. להביא את הקאנון הזה או לא להביא את הקאנון? זה קאנון. האוטו קאנון הזה. לא יודע אם זה תרם משהו. את החיצבאללה אתה לא שואלים להביא או לא להביא. לא, איגו מעבדה ואז הופיעים פה. זה ארט, תגלו, זה לא... עושים פה, יורדים למטה לפה, עולים לפה, ואז אקסטרקשן, מה אתם רוצים? עושים סיבוב. זה יהיה קשה, אתם יומרני, יומרני. כן. בסדר, אבל אתה חייב להתחיל פה, כי השני... אני רוצה מקום רגוע, צריך פה נראה לי. וואי וואי וואי, יש פה לידינו, יש פה לידינו. תהרגו אותם קודם, תהרגו אותם בלי פיצוצים. זהו, יאללה, זה אמן. Requesting advanced weaponry! Stealthy! בואו, תפסיקו לשרוף אותי שניכם. שניכם או שלושתכם? אנחנו עושים שלוש אנשים עם הדבר הזה. אדם, אתה צריך לשדוד את הגופה של מישהו. לקחת לך גם אחד. דודי, יש שם מוקשים, לך תברח עליו. טוב, יש פה הרבה, נראה לי כבר אפשר להפגיז. עזוב אותי, עזוב אותי. זה נמאס. מישהו מרים אותי? אה, צריך להרים אותך? לא, אז הנה, יש לך עכשיו זה. כן. איי, כוסומו נסנר. מה עשית? אני מפגיז, מה אתם עושים שם? כן, אבל למה מפגיז? תגיד שאתה מפגיז, כאילו, אני הייתי שם. גם אתם מפגיזים חופשי, מה? ואף אחד לא אומר כלום. למה? אמרתי, אני מוציא איגל. איזה חמור אתה. אתה מבין נפל אתה. זה בגלל שרצית שאני אמות. טוב, דדי, אתה רוצה, יש פה זה? גרדו? רובר? אני צריך את הדברים שלי, כן? קח, קח את הרובר, הגונב מגנב פטור, זה היה שלי. להוריד את הביצים פה. איך עולים פה? זה הבעיה, יש פה... זה... או, נראה לי איפה שאני... דודי, אתה הולך לאזור ואדם הולך לאזור אחר. בסדר, לא, לא, הורדתי בור אחד תוכת את הרובוט שלך. מה אתה רוצה מהרובוט שלי? הוא שפשף אותך בדיוק לרבע שנייה. יש פה כדורים.
איפה? פה. מה פנדה, מה? תעזבי אותי בשקט עכשיו. פה יש מלא ביצים. עוד שבר שם שזה. כל הביצים כאן. זוז. למישהו יש חימוש או שאני מזמין ריאנפורסמנט? הזמנתי הרגע. איפה? בוא, איך אני? דיברנו על זה לפני שנייה. לא יודע אם נשאר שם משהו כבר. עוד חמש ביצים. אני לא יודע אם נשאר שם, זה איפה שאתה צריך להיות. עוד אחד. טוב, יאללה, עכשיו ל... וואי, יש פה מלא ג'וקים. נראה לקחתם את זה, למה מישהו לקח פעמיים? תגיד לי כדורים עכשיו. לא יודע, אתה יודע, אם יש, אף אחד לא לוקח ואנחנו מתקדמים, אז... לכיוון של דדי, לא? לכיוון ה... הבעיה שאתה לא יכול לעבור פה, אתה צריך צפונה. אתה רוצה לרדת עד למטה? כן, למעבדה שם, לא? מה שדדי רצה. נו, אבל איך אתה מגיע אחרי זה לביצים? אתה לא יכול לסחוט את זה, אתה יכול לעבור את ה... רגע, אני רוצה לבדוק אם אתה יכול לעבור את האגם הזה. אם אפשר לעבור את האגם הזה, אפשר ללכת לאן שאתה רוצה. לא, אתה צריך כאילו ללכת שמאלה למטה שם ואז לעלות. אדם, נגיד ירדנו שמאלה למטה, נו, ואיך עולים אחרי זה? מצד שני, אתה יכול לעלות. היה מעבר לצד שני, אתה יכול לעלות מצד שני. אני לא רואה. ראינו במפה בהתחלה, אפשר, אפשר. איפה? אני לא רואה את זה. איך אתה רואה את זה? אני לא רואה את זה. במפה הראשית שהיינו מקודם. רגע, כבר אתה רץ, תן להם להזמין את הדברים שלהם, להתחמש, להתאזן על עצמם, מה אתה רץ כבר? לא מחכה לאף אחד, לשום דבר. הנה, כבר... היום הוא משך כמובן בימות, עכשיו אנחנו נגיד הפגזות. Destroy all buildings. לא מקבלים פה פצצת אלבום? לא הרסת כלום, כן, אלבום, יש, אתה צריך להזמין את האלבום. איפה לא שימו אותה? אני כבר שמתי, באמצע אתה שם. טוב, ברחו מפה. רגע, גם אני אפשר אותה. שמת? ממליץ לכם לברוח. בדקתם שאין פה שום דבר ראוי? עוד מעט לא יהיה פה בכלל שום דבר. אוי דדי, נראה לי אתה עומד למות. לא בקטנה, סריטה. נמשיך לכיוון ההוא שם, אה? ההוא שם? הכיוון ששם, לבדוק אם יש... אתם עדיין בתקווה... אתם עדיין בתקווה שאפשר לעבור שם? נו, בוא נלך. בואו נראה. אם יש המים, אתה מנסה לשחות. לא. זה היה הרעיון שלך, מה לא? זה גם של דדי. אז אתה ודדי הולכים לשחות. אין בעיה, אם דדי שוחק קודם, אני נכנס לחרב. דדי, אתה לא מחכה לו בכלל, הוא שמן, הוא לוקח לו זמן לבוא. הוא נשאר עם כל הג'וקים מאחורה. וואי וואי, אתה הולך למשוך עוד ג'וקים מקדימה. מאורה של סטופים. כן, אתה תמשוך עוד ויש עוד מאחורה. זה המתכון לאסון מה שקורה פה עכשיו. דדי, נראה לי מרגיז מאחוריך. טוב, אדם, הבאת בגד ים? כן. נראה אתה הולך להירטב קצת. ואללה, לא יודע לנו מספיק זמן לחזור, אתה יודע איזה דרך זאתי?
זה רבע שעה שלנו, לא יודע אם נצליח. וואי וואי וואי, עוד באות רודפים אחותינו מאחורה. כן, נראה לי נפתח את זה. לא, אי אפשר לעבור מזה. לא ניסית! ניסיתי, אי אפשר. לא, ניס, לא, נתנסה. זה עושה את זה, אין זון, אין קומבט זון, זה... האזור נגמר. טוב, מה עושים? נו, זה חתיכת עכשיו דרך. לא יודע, אני עוד אנסה לחצות בכל זאת. לא, יש פה שמן, עזוב אותי. כל הצערות שהתעלמנו מהם מאחורה, באים לרדוף אותנו. באמת? וואי וואי וואי, לא להפגיז אותנו. איך הגעתם לשם? עברנו דרך המים בהליכה. עולים? אתם באים? אתם באים? אתם באים? אורביטל פרקשואיישן, זה שאתה... אצ'יבמנט! אצ'יבמנט! פול טים או נהארד? תאמין שזה פעם ראשונה שזה קרה. איפה? יש פה עכשיו גם גנרטור, צריך להביא, לא רק קודים. גם קודים, גם גנרטור. איך להתחיל פה, בגנרטור ואז לפה. לא, אתה לא יכול, אתה צריך את הקודים בשביל ה... איך אתה זה, קודם כל את הקודים. קודם כל אני מלך. כן, קודים, הולכים פה מסביב, ואז הולכים לפה, ואז חוזרים לפה. ואז חזרה לזה, אקסטרקשן. וואי וואי, איזה סיבוב. אבל אין פה מעבר, זה בעיה. פה אפשר לעבור, אז אמרת אפשר. אין פה מעבר. יש מים. Don't panic. אדם, don't panic. יאללה אדם, לך לשחות. וואי וואי, יש פה שמן. איפה סימנת לנו? בדיוק ליד שמן. רגע, אבל אדם רוצה לשחות. נראה לי שאפשר לעבור את המים האלה. זה כמו המים מקודם. נו, באו, אתה הלכת לשם? אדם רץ אל השם. אדם אוהב אותו. שמנים נמשכים לשמנים. כן, אפשר לעבור נראה לי. אפשר לעבור, יש פה זה. כמה אתה הולך להביא לנו שאתה חוזר לפה? זה השאלה שלי. יש פה... לכמה ג'וקים לצפות עכשיו? אך, השמן... אל תהרוג אותי. אז תהרוג אותו. Freedom never sleeps! Heavy, on my position! כל מקום. שתי שמנים יש פה כבר. לעשות חניבל. אך, הרגת אותי. אי אפשר באמת יותר מדי מהרוברים האלה. לא, נו מה? כל שנייה, מה שאתה חמוד אותי? הילד ביי גולדברג. אני? מה עשיתי? וואי וואי, אדם, כמה משכת? לא מפסיקים לבוא. התרחקו! רגע, אני רוצה להרים את הדברים שלי, עוד פעם הרגתם אותי. איי...
מה יהיה? אני... אפילו לא זורק את זה למקום שיש ג'וקים, תזרוק את הפעם שיש ג'וקים. רק הזרעתי את שש, בכל אופן. לא ידעתי שום דבר, איך זה ספר רבים, לא ידעתי שום דבר. אני כבר פעם שלישית מת, אני מנסה רק לקחת את הדברים שלי. נו, לקחת את הדברים שלי, כי בלי מה. תפסיקו להרוג אותי. אז אני מחוץ לקומבט זון. אני גם, אני מחוץ לקומבט. ולמדתי שם. או, די! תנו לי לקחת את הדברים שלי, תפסיק להפציץ אותי. תרימו אותי בבקשה. לא. תנו לי לקחת את הדברים שלי. הגופה שלי אף אחד. כמה שיותר שאנשים ימותו זה טוב, הנה יופי, אתה רואה? עכשיו יש שקט, עכשיו אני לא מת. תודה לאל. מי היה הפיצוץ הזה? זה שלוש פעמים ברצף הרקתם אותי, לא יודעים לי לאסוף את הדברים. לפעמים האבי לא עושים כלום. חיזבאללה הפציץ אותך? אתה רגת אותי. איך אני? אני לא עושה כלום. לא יריתי אפילו. אה? אולי זה זה, נתן את המכה האחרונה. את הפיצוץ זה לא אני. זה חיזבאללה. אולי הרובר שלי נתן לך איזה חשמול אחרון. יש מצב. heavy, on my position. Tag's empty. פאק! מתתי עם שתי סמפלס. לא סמוק, מה עשית? זרקת על הרימון. מי זרק? מה? מי זרק? מי? אני לא יודע, אני שואל. אני לא זרקתי את הרימון. מי? דודי מת. אני? דודי מת. אין סיכוי בעולם שזרקתי עליך רימון. אפילו לא שמת לב, היה לך רימון, שמעת את הזרקת אותו. אבל לא היה לי רימון, לא החזקתי רימון, לא שום דבר. מה התפוצץ עליי? מאיפה אני יודע? למה אתה זורק את זה עליי? אני יריתי תוך כדי זה, ולא הצלחתי להרוג את זה שניסיתי לבוא. די, לא, נו באמת, עזבו, טיפוס סמנק. איפה הדברים שלי? איפה שישבת אותם, אני יודע. לא, הוא מגיע. לא, יש פה עוד אחד. מה אתם מתעסקים בזה עכשיו? אתה הורגי אותם כבר. אני באתי להרים מה שאני יכול כדי למצוא את הנשק שלי, אני לא... מגיע עם עוד חבורה לו. יש פה כדורים. פה יש כדורים. יש פה כדורים. הנה, אמרתי שלוש פעמים. איפה יש כדורים? איפה סימנתי? לא, אני לא רואה. לקחתי את האחרון שלהם. הם יוצאים מפה כל הזמן, למה אתם לא אומרים? מה זה כל הזמן? זה עכשיו יהיה הבריץ'. יואו, עוד שמן. לא, חייבים לסגור את זה. איפטר, זה בריץ'. וואי, וואי, עוד סטוקר עליי עכשיו, יואו. בטח שאפשר. לא, למה? איזה מזדיין אתה. וואו. לא יודע, איפה אתה? בוא תמשוך עוד. יואו, תראה כמה, מאיפה כל אלה הגיעו עכשיו? היה הרגוע לפני רגע. בוא, מה איפה אותי? לקחנו את האינטל. בוא נלך להמשך. לפאור ג'נרייטור או משהו. יש עליי שתי סוקרים, שמי שיעזור לי פה. וגם השמן הזה עליי. כמו שאתה דוחף אותי, מעיף אותי, תזינה בי. נותן לך מילות עידוד. אתה רץ מהר, בוא. אני לא רץ, אני נדחף כל פעם למקום אחר. תהיה חזק. יש טור, זה הזמן לשים אותו פה. למען הדמוקרטיה. כן, אדם, המוות שלך זה למען הדמוקרטיה, אתה... בוא שפנים. אתה צריך להיות גאה.
אמא, כמו המקור מזוין הזה. לא, הנה, בואי. אפשר ללכת פה? מה עם אלה בטוחים? יש מציל? כן, אפשר. לא יודע. לדי, את בוא, הם לא יודעים לשחות. הם יודעים, הם יודעים. לא, הם בלדת. רוץ, תרוץ. תדרבן אותו לרוץ. אין, הוא רץ. נחץ למים, הכל טוב. תראה, תראה ממש מאחוריו, תראה לו בג... מה הם באים, הם יודעים לשחות. אדם, אתה רוצה אני אעשה לך אורביטל סטרייק? אני אומר. אין מקרה אותי. תראה, איך שהם הרגו אותך הם רגועים, הם הלכו. אם אתה שוכב, הם לא רואים אותך, כאילו. לא, תראה, איך שהם הרגו אותך הם זהו, הלכו. כן, כן, בדיוק, בדיוק שהרגו אותי הם יהיו רגועים. לא, הנה. לא, אל תמשוך אותם, נו, אתה מושך אותם חזרה עכשיו. הם הלכו כבר. עכשיו יש פה הרבה, יש פה עוד. תגיד לי מה, אתה מטומטם? תרחק מהמים. אתה בכוונה? לא, תרחק מהמים. וואי וואי, יש פה שמן עכשיו, אי. אנשים דבילים אתם. זה הרג אותך? כמעט. אז זה לא הרג אותך, מה אתה בוחר, נו? נשאר עוד סופליי אחד. עכשיו יש פה, יש פה מולנו עוד איזה... קנים. אתם רוצים לעקוף אותם? או ללכת דוח עליהם. לא יודע, אדם הולך סוליקו. אדם, איפה אתה הולך? מסביב. וואו, קרוב מדי, מי זרק את זה? כן, בתור איתן קרוב מדי, אני רוצה לזה איגל, זה לא רציני. הנה, הם מתחילים לבוא. טוב, נראה לי כולם ברחו ללכת אל האדם ואדם רץ אלינו שיהיו מוכנים להם הכיוון שלו. אה, ככה שהם באים ממקום אחד. כשהם באים ממקום אחד זה קל, אתה רק עושה למטווח. מגיע ענק. איפה? שומן. לא. איזה סקריר. אני רואה כסף, אני רץ. באמת רמבו הולך לכסף. השאלה היא מה שהוא יחזור, מה הוא יביא חוץ מכסף. איזה הפתעות הוא יביא איתו חוץ מהכסף. הוא לא יישאר שם להרוג את כולם, הוא פשוט ייקח את הכסף וירוץ. הוא יפציץ, ימשוך את כל מה שיש באזור וירוץ אלינו. או, הם יהרגו אותו לפני. אם הם הורגים אותו הם לא יעברו. צריך לסיים פה וללכת לאקסטרקשן, אין זמן. כן, אני עושה דקות. איזה גבוה אני הולך להיות. אתה יודע שאנחנו נשגר אותך אחרי זה. יאללה, תשגר. אין לנו פסילות, אדי. ארבע פסילות. כמו בבורדרלנדס, אודי, אתה זוכר את המשימה הזאת בבורדרלנדס, שאתה עשה את האור הלטין? הייתי צריך להיות על הלטין, לא על הלטין. כדאי שתזוז משם, כי זה ישרוף אותך לאוויון. של הטילים. אני אפילו לא עומד. טוב, אקסטרקשן. יש לך עשר דקות לאקסטרקשן.
20 שניות. וואי, בן זונה. הוריד אותי ויש עליי שתי זה. סמפרס, גם רר וגם רגיל. הבעיה שהוא עדיין עומד לך על הגופה פה. אוי! רואה שהוא גם אותי חבר. נראה לי לקחתי. תנחת עליו, מטוס! זוז לו! או! גולדברג! טוב, בכניסה למטוס ויש רר סמפל עליי. דדי, כנס כבר, אהלן. רגע, הוא מנתח לו את הגופה. דדי, מה אתה עושה? בלבן. שלוש שניות, שתיים, אחד, ופספסת. ממש ברגע האחרון. נהרג מאש כוחותינו, שונרה. בסדר, זה למען הדמוקרטיה. דון פניק. היה אדון פאניק בהתחלה, כמה צרחות היה המשחק הזה. גולדברג? המשמיד. כן, אני עושה הרבה בלגן. תראה מה זה, 12 סמפל אקסטרקטד. איזה איש סמפליסט אני. כל הכבוד. אני לקחתי אחד ששון רייפיל. אתה רואה את כל השלוש דצה האלה? זה הכל בהתחלה. והכל מפרנד... זה הכי מודולים האלה, אתה יודע? הכל מפרנדי פייר גם. את מה? את השיפ מודולס. אין לי מספיק שיהיה סמפלס, אני חוסך. נפתח אקסטרים. אני כמחכה שיהיה לי סמפלים.